תמוז, זמני תשובה ממשמשים ובאים. אחים ואחיות יקרים, עוד מעט סליחות, יום הדין בפתח. אחת מן המצוות הנשגבות שרבים פוסחים עליה, מצוות כיבוד הורים. איזה יהודי לקח לו מזמן את אביו המבוגר למסעדה. יושבים ואוכלים. האבא המבוגר, מטבע הדברים, כל האוכל על הבגדים, על הפנים, התלכלך. זה יגעיל את כל אלה שישבו מסביב. הם הרימו גבה, זה המאוס בעיניהם. היחידי שלא התרגש זה הבן. קם, לקח את אביו לשירותים וניקה אותו, ידיים, פנים, וסרק אותו. יוצאים החוצה. הבן בא לשלם ולעזוב את המסעדה. ניגש אליו איזה אדם מבוגר ואמר לו, תגיד, לא השארת פה משהו? אמר לו לא, השארת. מסר, שיעור ולקח עבור כל בן ותקווה עבור כל אב. אלה שישבו מסביב נגאלו מעצמם על התפיסה הקלוקלת. אחים ואחיות יקרים, ההורים שלנו היו מוכנים לעשות בשבילנו הכל, לקטוף את הירח עבורנו. הם מגיעים לגיל זקנה, השרירים שלהם כבר לא עובדים, אנחנו השרירים שלהם. אנחנו צריכים לדאוג בידיים, באצבעות של הידיים שלנו, שהחיוך לא ימוש מהשפתיים שלהם. הם זקוקים לנו, נעשה הכל עבורם. אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא, כל המכבד את אביו ואת אמו, כאילו מכבד אותי. שימו לב איזו פורמולה נפלאה, נוסחה. אומר בעולם, אתה רוצה לכבד אותי? כבד את הוריך, אבא ואמא היקרים שלנו, שעשו הכל בשבילנו. זה הזמן להחזיר להם בגיל הזקנה, שהחוזקות שלהם כבר לא קיימות. אנחנו נעשה הכל עבורם. לזכור טוב רבותיי, חסד מתחיל בבית. אמר רבי יצחק מבורקי, פסגת החסד זה להיות כמו קוביית סוכר שממתיקה כל רגע מר, דואגת לשני שלא יחסר ועושה אותו מאושר. יש אנשים שיש להם תפיסות שליליות על החיים וחבל. צריך להתרחק מכל אותם אנשים שליליים שיש להם לצערי הרב בעיות לכל הפתרונות. תודה רבה, בואו נתחזק במצווה הזאת.